אחלה, תודה. אז שלום לכולם. אנחנו באמת, כמו שערן אמר, נדבר היום קצת על בלייזור 5. למי שלא יצא לו להתעסק, אז לא לדאוג. אנחנו כן נעשה איזשהו אישור קו בסיסי כדי להבין על מה מדובר ואיך אנחנו עושים דברים בבלייזור. אז בצורה די בסיסית, אם אנחנו מסתכלים על איזשהו ווב אפליקיישן ש... אנחנו רוצים לפתח בעולם של מייקרוסופט, ככל הנראה יהיה לנו איזשהו סרבר כזה או אחר שמריץ גרסה כזו או אחרת של .NET, כאשר בקליינט אנחנו בדרך כלל נגיע לממש איזשהו קליינט באחד מהפריימורקים הפופולריים, שכנראה שזה יהיה בג'אווה סקריפט, וכל הקונספט של בלייזור זה להחליף את כל הצד של הקליינט גם כן ב.NET, וממש להריץ .NET בתוך הבראוזר, ולא בכאילו, ולא כמעט, ולא עם תוספות, אלא ממש .NET רגיל לכל דבר ועניין. אז אני אתחיל בלהציג את עצמי, קוראים לי אלכס פשול, אני ארכיטקט, יועץ, מרצה, פריק טכנולוגי, כבר מעל 10 שנים מתעסק באופן מקצועי בעולם התוכנה. כמו שגם מועד ציין, אז מועד ואני, אנחנו מארגנים את הכנס של Code Digest, אתם מוזמנים לדבר איתי על כל אחד מהנושאים הבאים, שזה תוכנה, חומרה, משחקי מחשב, בעלי חיים, באיזה מדיה שתמצאו אותי, אתם מוזמנים לדבר איתי על כל אחד מהנושאים האלה. ואתם מוזמנים להירשם למיטאפ הבא שלנו עם מועד, אנחנו הזמנו חבר יקר אמיר צוקר, שדבר על נושא די קרוב לווב, לטייפסקריפט, על דברים באמת מדהימים, אז אתם מוזמנים לקפוץ לעמוד המיטאפ שלנו ולהירשם. אז בואו נצלול פנימה. בלייזור. כשאנחנו מדברים על בלייזור, מה מאפשר לנו קודם כל? זה מה שאמרנו, לבנות את הקליינט סייד בעזרת .NET ולא עם JavaScript. ואני יודע שזה נשמע כמו הבטחה נהדרת, וכבר היינו שם בעבר, לא נזכיר שמות של טכנולוגיות, היינו שם, אבל הפעם זה נראה יותר אמיתי ויותר בשל. אנחנו יכולים ממש בעזרת C-Sharp ועם Razor Components לייצר UI, ממש קומפוננטות UI שאנחנו יכולים להשתמש בהן בכל מיני מקומות, בכל מיני עמודים בווב אפליקיישן שלנו. אנחנו יכולים לקחת code.net-y ולהריץ אותו גם בשרת וגם בקליינט. לא כמעט, לא אינטרופ, את אותו code.net ממש as is. וכמובן, אנחנו מדברים על טכנולוגיות וויביות, ובלי JavaScript לצערי, אנחנו לא יכולים להתקיים היום, אז אפשר גם להשתמש בלייבריז של JavaScript ולקרוא לבראוזר APIs, אז אין באמת סיבה לדאוג, כל ה-NPM packages שאנחנו עדיין רוצים להשתמש בהם, נוכל להשתמש בהם גם בבלייזור, במקרה ואין שום דבר בבלייזור שעונה לצרכים שלנו. בסופו של דבר, מה שעומד מאחורי כל זה, זה איזשהו, מה שנקרא WebAssembly, זה קומפילציה של כל ה.NET קוד שלנו ל-WebAssembly, שבראוזרים מודרניים יודעים ממש להריץ את זה נייטיבלי בתוך הבראוזר, בלי שום אמרות ובלי שום התקנה של תוספות כאלה ואחרות. אז איך הדברים האלה עובדים? יש את אותו ה-WebAssembly שהוא קומפל והוא רץ לנו בבראוזר, כאשר מעל כל התשתיות של WebAssembly יושב לנו ה.NET runtime שלנו, כמו שאנחנו מכירים אותו, כמובן עם טיפה שינויים כדי שיהיה אפשר להריץ אותו ב-WebAssembly, אבל מבחינתנו זה .NET לכל דבר ועניין, כאשר מעל ה.NET יש לנו את כל ה-Razor Components. Razor Components מייצרים לנו את ה-DOM Elements, כאשר DOM Element רוצה לעשות שינויים מסוימים, הוא שולח הודעה בחזרה לתוך הקומפוננט, וה.NET בעצמו בא ומייצר לנו עוד פעם את כל הדום מחדש, איפה שצריך מעדכן, איפה שצריך משאיר אותו כמו שהוא. מאוד מזכיר בעצם כל פריימורק מודרני שאנחנו מכירים היום, בין אם זה React, View או Angular. אז יש לנו שתי שיטות לעבוד בבלייזור. יש לנו את השיטה של WebAssembly, כמו שכבר דיברנו עליה, אבל יש עוד שיטה מעניינת לא פחות, שהיא בלייזור סרבר. והבדלים ביניהם די ככה גדולים, אבל לא מבחינת הקוד בסופו של דבר. אם אנחנו מדברים על WebAssembly, אז כמו שאמרנו, הכל רץ בדפדפן, כאשר בבלייזור סרבר אנחנו מדברים על DOM Element, שבעזרת סיגנל R פונה לאיזשהו .NET סרבר, שמאחורי הקלעים מייצר לנו את כל השינוי DOM האלה, ושולח בחזרה בסיגנל R לקליינט. מי שלא מכיר, סיגנל R זאת איזושהי תשתית, שבעזרתה אפשר לעשות תקשורת דו-כיוונית בין הקליינט לצד שרת שלנו. אז הבלייזור סרבר קיים עוד
מ.NET Core 3, היא שם מלפני שנה וקצת, מספטמבר 2019, כאשר Blazor Web Assembly היה בפריוויו תקופה די ארוכה, נכנס למה ש-GA השנה במאי, ואנחנו נראה היום את כל השיפורים שתוך זמן כל כך קצר התשתית הזאת עברה, זה באמת אחת הטכנולוגיות שעוברות את השינויים הכי מהר ומתקדמת הכי מהר במייקרוסופט היום. אז כמו לכל דבר, יש יתרונות וחסרונות לשתי הגישות. אז היתרונות של WebAssembly זה single page application לכל דבר ועניין. אני יכול לזרוק את זה באיזה storage ולטעון את זה, אני יכול לעבוד עם זה offline, progressive web application scenarios לגמרי supported בכל הסיפור הזה של ה-WebAssembly, זה ממש single page application עם כל ההשלכות של זה, הטובות וגם הלא טובות. מה זאת אומרת לא טובות? אני עכשיו צריך לטעון את הכל, אני צריך ממש לבוא ולמשוך את כל הסינגל פייג אפליקיישן לתוך הבראוזר של הקליינט, שזה לוקח זמן, וכמובן, בגלל שאנחנו מדברים על WebAssembly, אז הבראוזר חייב לתמוך ב-WebAssembly, אחרת זה פשוט לא יעבוד. אם אנחנו מסתכלים על הסרבר, אז גם פה יש את היתרונות. כמובן שזה די ישיר עם כל ה... עם כל החסרונות של ה-WebAssembly, אז אנחנו מדברים על זה שאנחנו מורידים חלקים מאוד מאוד קטנים. אנחנו רק משחקים מול הדום, אנחנו לא צריכים להוריד את כל האפליקציה, אנחנו מריצים את כל ה.NET Runtime אצלנו בשרת, לא כמעט, לא בערך, שום התאמות, ממש את ה.NET Runtime המלא, ובמיוחד בארץ זה משחק תפקיד חשוב, הקוד אף פעם לא עוזב את השרת, יש לנו כמה וכמה חברות ביטחוניות בארץ, ש... להריץ קוד בקליינט קצת לא בטיחותי, אז כשאנחנו מדברים על בלייזור סרבר, הקוד אף פעם לא עוזב את השרת, וכמובן זה מפשט לנו את הארכיטקטורה, כיוון שאנחנו לא צריכים לא לסריאל קריאות ולא שום דבר, אלא ממש כותבים קוד שהוא רץ רק על השרת, ורק אדום מניפולייטד על הדרך. אם אנחנו מסתכלים על החסרונות של הדבר, אז כמובן ה-latency, אין מה לעשות, אנחנו כל לחיצת כפתור, כל דבר פונים לשרת, לא... אין לנו אופליין סופורט, לא יכולים לעשות אופליין כאשר אנחנו תלויים בשרת, וכמובן, אם יש לנו הרבה מאוד לקוחות ל-Web Application שלנו, אז לקחת את זה בחשבון שהסרבר צריך לדעת להתמודד עם כמות כזאת של קליינטס. אז איך אנחנו מתחילים בבלייזור? אני בטוח שכולכם הייפט ורוצים כבר לחלך את הידיים, אז נכנסים לבלייזור.net, יש שם את כל הדברים שאנחנו צריכים כדי להתחיל, ו... באמת, כל הכבוד למייקרוסופט, הדוקומנטציה של בלייזור היא מהטובות ביותר שיש למייקרוסופט היום מכל הטכנולוגיות. אבל בקצרה, אנחנו צריכים להתקין את ה.NET SDK. אם אתם עובדים עם Visual Studio 16.8 ומעלה, .NET 5 SDK כבר מגיע pre-installed. אם אנחנו מדברים על Windows, אז Visual Studio 2019 16.8 ומעלה, עם ASP.NET ו-Web Development Workload חובה כדי שהדברים יעבדו, והטמפלייט בעצם מתווסף, ואפשר פשוט ברגע שפותחים פרויקט, להשתמש בבלייזור אפ. אם אתם יותר אנשים כמוני, שיותר מתחברים ל-Visual Studio Code, על הקלות שלו, אז מתקנים Visual Studio Code, לא משנה מה הפלטפורמה, C-Sharp Extension, ויש לנו שני טמפלייטים, בלייזור וואזם עבור ה-Web Assembly, ובלייזור סרבר עבור הבלייזור סרבר. די פשוט, די סטריט פורוורד, של יותר פרטים, שוב, כנסו לדוקומנטציה מולה שיש בבלייזור.net. אז איזה דברים חדשים נכנסו אלינו לכל הקונספט של בלייזור? אז כמו שכבר אמרתי, בלייזור זה אחת הטכנולוגיות שהתפתחה בצורה הכי מהירה במייקרוסופט בתקופה האחרונה, ועכשיו עבור .NET 5 הם החליטו להשקיע בשלושה אפיקים עיקריים. הראשון זה... איך אנחנו מסתכלים, אנחנו מפתחים, איך אנחנו חווים את הטכנולוגיה, כמו כל טכנולוגיה חדשה, היו לא מעט באגים כשזה יצא, ודברים שלא בדיוק התנגנו כמו שאנחנו רגילים אליהם, אנחנו נראה כמה שיפורי התנהגות בסביבת פיתוח, הביצועים השתפרו, שמו דגש מאוד חזק על לשפר ביצועים בתוך ה.NET שרץ, בתוך ה-Web Assembly, להקטין את הבנדל שבסופו של דבר הקליינט יצטרך להוריד, ועוד כל מיני טוויקים קטנים מאוד מאוד נחמדים, וכל מיני פיצ'ר גאפס שהיו קיימים מהפריימורקים המודרניים, שבלייזור פשוט לא הספיקו עדיין לייצר, אז ב.NET 5 שמו דגש על להוסיף בעצם את כל הפיצ'רים האלה שהיו חסרים, או לפחות עד כמה שאפשר, ואנחנו נעבור על חלק מהפיצ'רים, אין לנו זמן לצערי לעבור על כל השיפורים וה... דברים החדשים שנכנסו, אבל ננסה כמה שיותר.
אז מבחינת, בואו נסתכל קצת על דמו, בואו נפתח את ה... סליחה, טעות בכפתור, בואו נפתח את ה-Visual Studio, מלא נסגור, מעולה. אז יש לנו את ה-Visual Studio Code, יש איזשהו פרויקט, הוא קיים אצלי גם בגיטהאב. טיפה להגדיר את הגודל של הפונט, תודה. אוקיי, יותר טוב? נהדר, נהדר, אחלה. אחלה, מעולה. אז זה איזשהו דמו שגם קיים לי בגיטהאב, אז מי שמעוניין מוזמן להיכנס ולהסתכל יותר לעומק, ככה לעבור בין הברנצ'ים ולשחק, אבל די פשוט, זה איזשהו פרויקט בלייזור יחסית קטן, שיש לנו את הפייג' הראשי, ככה כדי שתכירו איך נראה פחות או יותר פרויקט של בלייזור, זאת קומפוננטה שיודעת על ידי לחצה על הכפתור, ללכת לאיזשהו API חיצוני, ולהביא בדיחת גיקס כאלה, אנחנו נקווה שלא יהיה לנו משהו נוראי עכשיו כשנריץ את זה ונראה איך זה עובד, אבל תשימו לב למשהו שאני אישית מאוד מאוד אוהב בבלייזור, בתור מפתח .NET, inject HTTP client HTTP, אנחנו מקבלים HTTP client כמו שאנחנו רגילים לקבל HTTP client, בלי משחקים, בלי התאמות, זה אותו HTTP client שאנחנו מכירים ואוהבים לעבוד איתו, כמו שאתם רואים, get async ו-content ו-read string async, ממש הכל כמו שאנחנו רגילים. אז איך אנחנו מריצים פרויקט כזה? .NET Watch Run, מריץ לנו את הפרויקט, ואחד השיפורים שהתווספו עכשיו ב.NET 5, הוא אוטומטית פותח לנו את הדפדפן. אוקיי, אז בואו נשים רגע ככה side by side, כדי שיהיה לנו נוח, ונראה כמה דברים ביחד. זה האתר הלא יותר מדי מתוחכם שלנו, הוואב-אפ המדהים שלנו, וכשלוחצים על get joke, אנחנו מקבלים, טוב, אני לא הולך לקרוא את כל זה, זה קצת ארוך, לא נעצור את ההדגמה בשביל זה, אבל זה פחות או יותר הרעיון. אפליקציה די פשוטה ודי straight forward. אז בואו נתחיל להסתכל על מה בעצם יש לנו, איזה דברים השתפרו, ואנחנו עכשיו נקפץ בין הסליידים ממש לקוד, ונראה דברים עובדים. אז קודם כל, משהו שהיה מאוד מאוד חסר, ואחד הדברים שמאוד מאוד התבקשו בבלייזור, זה CSS Isolation. בעבר, ברגע שהיינו שמים איזשהו CSS Class, אז הוא היה משפיע לא רק על הקומפוננטה הזאת, אלא גם על קומפוננטות אחרות, זה משהו שמאוד מאוד עצבן מפתחים מסיבות די ברורות, וזה לא המצב כיום, ועל הדרך, תוך כדי שנראה את ה-CSS Isolation, אוטו-רפרש, כן, לא היה אוטו-רפרש עד עכשיו, וסוף סוף הוא התווסף, וזה שינוי מבורך שכולנו כמובן מאוד מאוד שמחים סוף סוף לקבל. אז בואו נראה. אם אנחנו עכשיו מסתכלים על ה-Joke Razor, אם אנחנו עכשיו נלך ל-Razor CSS, אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה קצת CSS styles, והם שייכים רק לקומפוננטה של Joke Razor CSS. איך אני אוכיח את זה? אני יכול לקחת עכשיו, שים כוכבית ולהגיד לו color red, ואתם תראו בעצם שאני הולך להשפיע רק על הקומפוננטה של הג'וק. כמו שאתם רואים, שמרתי, הוא עושה את הלודינג שלו מחדש. כמובן, בגלל שהרצתי את זה עכשיו, אז זה לא יעבוד. אנחנו ננקה קצת קשינג, ננקה קצת סייד דאטה מהמשחקים הקודמים שלי. זהו, עכשיו אנחנו אמורים להיות בסדר. אז כמו שאתם רואים, יש לנו את הרילוד שאני יכול לעשות, ותשימו לב שברגע שאני משנה את ה-CSS ו... הוא מתעדכן פה, הדבר היחידי שמשתנה זה רק הקומפוננטה שלי פה בפנים, אם אני אקח עכשיו ואני אשפיע על כל הבטנס למשל, ואני רוצה שה-Background Color יהיה Red, אז גם כן פה רק הכפתור פה למטה הולך להשתנות לאדום, הכפתור למעלה לא משתנה, כי שוב אנחנו משפיעים רק על הקומפוננטה שלנו פה. אוקיי. מגניב, מעולה, CSS Isolation, וכמובן גם Auto-Refresh, מה עוד? אחד הדברים שהם מאוד מעצבנים גם מפתחים, זה הנושא של packages שאנחנו מביאים. אנחנו עכשיו צריכים לבוא ולהטמיע את ה-CSSים או את ה-JavaScript שלהם בצורה עדנית אצלנו בבלייזור אפליקיישן. אז זה יותר לא המצב. ברגע שאנחנו מביאים package, ואנחנו נראה עכשיו דוגמה עם Bootstrap, אנחנו מביאים package והוא כבר אוטומטית מוסיף את כל מה שהוא צריך, את ה-CSSים שלו, ואנחנו פשוט משתמשים ביכולות של ה-package out of the box. אז בואו נראה איך זה מתנהג. אז אם עכשיו אנחנו ניקח ונרצה להוסיף איזשהו package חדש, אנחנו לצערי נצטרך לעצור את הפרויקט כי זו הוספה של package.
אנחנו רושמים .NET Package Blazor Strap, אנחנו ניקח את הגרסת Preview שתומכת בעצם בכל הדברים החדשים, הוספנו, מעולה. כל מה שעכשיו צריך לעשות, אם אנחנו עכשיו נלך בחזרה לקומפוננטה שלנו, אני לא רוצה יותר את הבטן הרגיל, אני רוצה עכשיו את ה-Bootstrap button, אז אנחנו ניקח אותו פה ונזרוק אותו פנימה, שרתי אותו Tone Click, שרתי לו color, שמתי לו color primary, שמתי לו את ה-type, אנחנו נצטרך לעשות כמובן את ה-using של Blazor Strap, שימו לב, יש לי שלמה אוטומטית ל-usingים ולהכל, כי זה C-Sharp לכל דבר ועניין, וכמובן .NET Watch Run, שימו לב עכשיו, ברגע שהוא יבנה ויריץ לנו הכל, פתחנו עמוד החדש, ממש עוד שנייה, בבקשה, ותשימו לב, התחלף הכפתור, כולל הסטיילינג, כולל ה-CSS, וכן, מי שמגיע מכל פריימורק אחר של JavaScript, יסתכל על זה ויגיד, אוקיי, מה הביג דיל, אבל העובדה שלפני חצי שנה זה היה משהו לא נתמך, והיום אנחנו כבר פה ותומכים בדברים כאלה, זה צעד די גדול לכל הפריימורק של בלייזור, כדי להיות בעצם תשתית פיתוח ווב מודרנית לכל דבר ועניין. אחלה, אז בואו נמשיך, בואו נראה איזה עוד דברים יש. Better debugging, גם כן, אנחנו רגילים שאפשר לעשות debug ל-web application כמעט מכל בראוזר בצורה די פשוטה, וזה נכון, אפשר גם לבלייזור, אבל אנחנו כותבים C-Sharp, וב-C-Sharp אנחנו רוצים לעשות debug מתוך ה-ID שלנו, או במקרה שלנו מה-Visual Studio Code. אז בואו נראה איך זה עובד. ברגע שאנחנו מתקנים Visual Studio Code ושמים את האקסטנשן של C-Sharp, כל מה שנשאר לנו לעשות זה לשים breakpoint, ללכת לדף של הדיבאג ולהגיד לו תרוץ. ונכון, זה פשוט מאוד ומה אתה מראה לנו את זה, אבל זאת בדיוק הנקודה. כמו שאתם רואים, עדיין יש פה כמה דברים שלא עובדים, יכול להיות שזה רק אצלי, אבל זאת בדיוק הנקודה שהשיפור חוויית השימוש של המפתחים. קנתי extension, לחצתי run בדיבאג, ואני יכול לחוץ על get joke, ואנחנו נגיע פה לבריקפוינט, כמו שאתם רואים. תשימו לב שהכל ממש רץ, אני יכול לחכות על await, ולקבל את הרספונס, לעבור על כל הדברים שהרספונס הזה מחזיר לי, וגם אם אני אשים פה breakpoint ורן עד הבריקפוינט, זה יעבוד. פשוט דיבאג רגיל, כמו שאנחנו רגילים, כמפתחי C-Sharp, לכל דבר ועניין, ממש דברים רצים. מולה. זה הדיבאג, אחלה חוויה לדעתי, דברים מדהימים, דיבאג, מי שמע, בחיים לא היה לנו דיבאג גם לפני, אבל כן, בבלייזור זה באמת משהו שלפני זה היה צריך קצת לשבור את הראש כדי שזה יעבוד, עכשיו זה פשוט מאוד. ועוד דמו אחרון שלדעתי הוא אחד המגניבים ביותר, כי כרגע על פרויקט שאני עובד, די שברנו על זה את הראש, ופתאום ראיתי את זה בדמו בבלייזור, וזה פשוט באמת blew my mind. אז בואו נסתכל, אנחנו מדברים על input files ועל כל הנושא של virtualization. אז הגיע הזמן ללכת ל-CSV page, לאותו הכפתור פה, ואנחנו רואים שיש לנו פה איזשהו כפתור של choose file. אז אם אנחנו נסתכל על הקוד, אנחנו נוכל לראות שבפייג' של CSV, יש לנו פה איזשהו אלמנט input file, כמו שאתם רואים, יש לו handle CSV on change, וזה ממש קוד C-Sharp, כמו שאנחנו רגילים לראות, עם איזשהו input file change event args, באמת, קוד C-Sharp לכל דבר, לא webby ולא כלום. והוא מאפשר לנו לפתוח את הפייל עם read stream, ולקרוא את ה-content, והכל, הכל, הכל. באמת, כמו שאנחנו רגילים. מה שאני עושה עם הקובץ הזה, סך הכל, זה בפוריץ' עובר על כל השורות, ומייצר table, אוקיי? CSV לטייבל, די סטנדרטי. אז בואו נבחר איזשהו CSV שהכנתי מראש, וכמו שאתם רואים, טייבל די פשוט, די רגיל, אין פה איזה משהו מיוחד, אוקיי? יש פה 500 שורות, ואם אנחנו נסתכל על ה-Developer Tools, אנחנו נראה שאני באמת מג'נרט פה המון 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 שורות. לא הכי יעיל. אוקיי, במיוחד אם אנחנו נדבר עכשיו על מקרה של 5,000 שורות, 10,000 שורות, סביר להניח שהבראוזר התחיל לתקוע לי את המחשב. אז מה עושים? בבלייזור זה סופר פשוט. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחליף את ה-for-each הזה, אנחנו צריכים סך הכל להחליף אותו ב-component חדש שנקרא virtualize. אנחנו מביאים לו items,
במקרה שלנו זה rows, ואומרים לו שכל אייטם תייצר לי קונטקסט ותקרא לו row, אוקיי? כדי שנשאר באותו הניימינג כמו הפוריץ' הקודם. וזהו. עד כמה שזה נשמע לכם מזוי, אבל זהו, זה כל מה שאנחנו צריכים כדי לגרום לווירטואליזיישן לעבוד. תשימו לב עכשיו, אם אני עושה choose file, בוחר את אותו הקובץ, ושוב, טענתי הכל, תשימו לב עכשיו לרשימה קצרה מאוד הזאת של השורות. אם אני עכשיו הולך לגלול למטה, תשימו לב איך זה קופץ עם הצבעים, זה בעצם ג'נרט את כל הרוז מחדש. וכל מה שלקח לי לעשות זה להחליף for each בקומפוננט אדום חדשה שנקראת virtualize. ככה זה פשוט ממש ברמה כזאת. מבחינתי זה אחד הדברים הבאמת יותר מדהימים שחבר פה עשו. אוקיי, אז זה לדמויים, אני מאוד שמח שספקנו את הדברים הגדולים, במיוחד את ה-Virtualize, שזה לדעתי דבר מדהים. עוד כמה שיפורים קטנים ככה שכן היה חשוב לי לגעת בהם, שיפורי ביצועים, מבחינת פרפורמנס, JSON handling שופר בצורה מאוד משמעותית, rendering performance, השתפרו פלאים בחלק מהמקרים אפילו פי 3, אם לא יותר. כמה דרכים חדשות ויותר טובות לפרי-רנדרינג, אז WebAssembly עכשיו יכול לתמוך בפרי-רנדרד פייג'ז, ממש כבר דברים שמראש אנחנו מורדים פייג' בנפרד, לא כסינגל פייג' אפליקיישן, אלא ממש כפרי-רנדרד פייג'ז, ואנחנו יכולים לעשות רנדר מאוד חדש, נקרא פשוט WebAssembly, שהוא מאפשר לנו לקחת את Blazor application שלנו ולהטמיע אותו באפליקציית ASP.MVC סטנדרטית כדי לעשות את הטרנזקשן הזה לבלייזור לאט לאט ובצעדים קטנים יותר. Lazy loading, אחד הדברים שמאוד מאוד התבקשו בגרסה הזאת וגם פה יש לנו תמיכה בזה עכשיו, אז ב-CS Pro שלנו אנחנו מוסיפים את ה-DLL תחת האייטם Blazor WebAssembly Lazy Load, וברגע שאנחנו רוצים לטעון אותו בנביגיישן לאיזשהו פייג' או בלחיצת כפתור, כל דבר שאנחנו חושבים לנכון, אז יש לנו עכשיו גם גישה לאסמבלי לודר, שמאפשר לנו ממש לבוא ולטעון DLLים ברגע האמת ולא מראש כשאנחנו טוענים את כל האפליקיישן, אמור מאוד מאוד לשפר לנו את זמני הטעינה של העמודים שלנו. יש עוד מלא שיפורים, אוקיי, אי אפשר בחצי שעה לעבור על כל השיפורים, המון המון שיפורים, אני מאוד מאוד מציע לכם לעבור וככה לקרוא ולהסתכל על הדברים שהשתפרו. אחד הדברים שלי ככה ממש תפסו את העין זה הסופורט ל-MSAL version 2, out of the box בבלייזור, ממש עם כל ה-redirection flow והכל והכל, סופר מגניב, MSAL זה אחת הטכנולוגיות שתמיד היה קשה להתממשק איתה ו... שמח לראות שבבלייזור ממש לקחו את זה ועשו את זה built in, ועוד כל מיני דברים מגניבים ומעניינים, לא הכל אפילו מופיע פה, באמת תלכו ותסתכלו, סופר מעניין. אז קצת לסכם וקצת קרדיטים, מה ראינו עכשיו? אפשר לכתוב C-Sharp, Web Applications, עוד פעם, בעזרת בלייזור, לא טכנולוגיות שצריך להתקין הם תוספים למיניהם לדפדפנים וכאלה, רץ נייטיבלי בדפדפנים על WebAssembly, סופר נוח, בטח לכל מי שאוהב C-Sharp ולא ממש מחבב JavaScript. אפשר לעשות זה server-based, אפשר WebAssembly, בשני המקרים יש את היתרונות והחסרונות, תזכרו לחשוב טוב טוב מה המקרה שלכם ומה עדיף ספציפית עבור ה-Web Application שלכם. אחד מהטכנולוגיות שגדלות בקצב הכי מהיר במייקרוסופט, אנחנו רואים תמיכה לא רק מהפרטנרס של מייקרוסופט, אלא גם מהקומיוניטי. הרבה מהדברים הגיעו מהקומיוניטי, הרבה מהדברים הגיעו מהפרטנרס של מייקרוסופט וכל מתוספות שנכנסו, כי היה צריך ואנשים היו צריכים את זה ורצו להוסיף את זה, באמת הדברים מתקדמים בקצב מאוד מאוד מהיר ומסחר. אנחנו רואים ש... ככל שהזמן עובר, פרדיגמות של Modern Web Development ממשיכות להיכנס לבלייזור, וממש דברים משתנים לטובה, וככל שיותר נתקדם קדימה, אני מניח שנראה דברים עוד יותר מגניבים בהמשך. איזה דברים אני מציע לכם לבדוק אחרי שאנחנו נסיים פה? אז קודם כל, בלייזור ובסייט. לכו, תסתכלו, אם לא יצא לכם להיות שם, אם לא יצא לכם לשחק עם זה, אתם לא מבינים עד כמה זה פשוט, פשוט תכנסו לבלייזור.נט, יש שם ה-Getting Started, תוך שתי דקות יש לכם Web Application שרץ, ואתם יכולים להתחיל לשחק איתו. יש את הטוק מה.נט קונף, שהעבירו סטיבן סנדרסון וספי אבדאלה,
על בעצם לסשן שלהם מבוסס גם הסשן הזה, אחלה סשן, אני מאוד מאוד נהניתי, הם הציגו את הדברים בצורה מדהימה שם, עם דמו באמת מאוד מאוד, מאוד מדהים, יש את כל הדמו שלהם גם בגיטאב, אז מי שמאוד רוצה ללכלך את הידיים, לכו תורידו, אני כבר שחקתי איתו באמת מדהים, הם מריצים קוד C# בתוך הווב, באיזשהו טקסט אדיטור, באמת דמו אחד היפים שראיתי, וכמובן אם אתם רוצים לראות אקזמפל קצת יותר פשוט, אז אתם מוזמנים להיכנס גם לגיטאב שלי ולראות שם את הדוגמה שראינו היום. אז תודה רבה, ואני זמין לשאלות אם יש כאלה. אחלה, תודה רבה אלכס. אני חושב ששאלה שאלה מאוד חשובה על ידי ליאור בקהל, שאלה לתוך כדי, אני חושב שאני יכול לתמצת את זה למילה אחת. למה? למה שמישהו יוצא? למה בלייזור? מאוד מאוד פשוט. אני בזמנו הייתי צריך להיכנס למשל לטייפסקריפט, לג'אבסקריפט, וזה עת את הקצב פיתוח במקומות שאני הייתי בהם, ומי שיודע C# ויודע אותו טוב, יכול תוך כלום זמן להיכנס לבלייזור ולהרים ווב אפליקיישן גדול וטוב, בלי שהוא צריך עכשיו ללמוד טכנולוגיה חדשה. זאת סיבה הראשונה. הסיבה השנייה, לפי איך שלי זה נראה, מייקרוסופט שם על זה מאוד מאוד הרבה דגש, וזה הולך רק להתפתח מפה ולתפוס תאוצה, ויכול להיות שזה הפריימוורק הבא שכולם הולכים לדבר עליו. אני חייב עוד בהקשר הזה, שווה אם ככה נטיפה נרחיב את התמונה, ונדבר ככה על ווב אסמבלי באופן כללי, C# היא לא השפה היחידה שמקבלת לווב אסמבלי, זאת אומרת, מדברים פה, יש שם אימפלמנטציות של ראסט ו-C++, ואני אפילו לא יודע עוד איזה שפות, ווב אסמבלי זה דבר, זאת אומרת, זה משהו ששווה להכיר, הוא הולך להתפתח כל הזמן, בתור סטנדרט להריץ דברים בדפדפן, ואחד היתרונות שלו זה גם פרפורמנס, על פני ג'אווה סקריפט רגיל, שצריך לעשות לו אינטרפרטציה, אז זה גם עוד איזושהי סיבה, הרבה שלא מעט אתרים שצריכים פרפורמנס שכתובים בווב אסמבלי, ולא בכך בבלייזור, גם בבלייזור, אבל גם בפרפורמות אחרות, ולכן זה גם עוד סיבה להסתכל על זה. אולי אלק שווה עוד איזושהי מילה אחת להגיד על תוכניות עתידיות לבלייזור, אני שמעתי בזמנו שדיברו על כל מיני דברים של אלקטרון, בשביל להריץ את זה בדסקטופ, או כל מיני ה-native extensions שלהם למובייל, ואם אתה יכול להגיד את זה מילה או שניים על הדבר הזה. אז עד כמה שאני מכיר, באמת התכנון בסופו של דבר, זה כן לעשות איזושהי קונסולידציה, גם להריץ בלייזור ממש בתוך סוג של לקחת את התשתית של בלייזור, ואני לא בדיוק סגור על איך הם מתכנים לעשות זה, אבל לעשות קונסולידציה עם Xamarin Forms, שכן על בסיס המונו מאחורי הקלעים לבוא ולהריץ גם דברים על מובייל, כדי שנוכל, כמו שיש שם תשתיות ג'אבסקריפטיות שרצות במובייל, יהיה גם בלייזור שרץ על מובייל. ולגבי אלקטרון, האמת שלא שמעתי את זה, אז חידשת לי לגמרי, לא... אז כבר מזמן היה להם ניסוי שהם ריצו את זה באלקטרון על הדסקטופ, אבל כן, מה שלמיטב הבנתי, מה שמדברים עם כל ה-Native Extensions, זה בעצם כמו שיש React Native, שאתה בעצם כותב JavaScript כמו React כזה, ואז זה יודע לרוץ לך בדפדפן, אז להשתמש בסינטקס של בלייזור, של הקומפוננטות של HTML ו-CSS, בשביל לכתוב אפליקציות גם לווב, גם למובייל וגם לדסקטופ, לווינדוס, וזה בעצם הדרך שם לעשות את זה, ולמיטב הבנתי, פשוט יש שני, שוב בעתיד, זה לא משהו שיום, יש שני מודלים לבחירה, זאת אומרת גם תוכל או לבחור במודל של בלייזור עם HTML CSS, אם זה מה שנוח לך, או במודל ה-Xamarin Forms הקלאסי יותר, שזה יותר זמל WPF, like, למי שמגיע מהלומות אלה, אבל בסוף תוכל לעשות את הכל עם שניהם. כן. יותר התכנון. יכול מאוד להיות. מקס כותב פה הערה בקומנטים, JavaScript זה לא שפה שקשה ללמוד, אבל יכול להיות, it can be a technology to check for porting Windows applications to the web. אוקיי, הוא אומר, בעצם יש לך טכנולוגיה שכבר, יש לה קוד ביזנס שכתוב ב-C# ואתה רוצה להריץ אותה לווב, אז זה יכול להיות אולי איזשהו פאט קדימה. לגמרי. טוב, אז תודה רבה, אלכס, תודה על ההרצאה ועל הדמו המרתקים.